בליל חג השבועות צריך לדעת, תפילה של יום טוב זה לא תפילה של יום חול. תפילה של יום טוב דומה לתפילת שבת, בזה שבין בתפילת שבת או בין בתפילת יום טוב יש רק שבע ברכות. דהיינו, שלוש ראשונות, מגן אברהם, מחיי המתים והאל הקדוש. שלוש אחרונות, שהם המחזיר שכינתו לציון, טוב שמך הולכן האלה הודות, ומברך עמו ישראל בשלום. זה שלוש קבועות, לא יזוזו לעולם. ובאמצע יש לנו רק אחת. לא כמו כל יום חול, שיש לנו באמצע עוד 13, יש לנו רק אחת. או ברוך אתה השם בשבת, מקדש השבת, או ביום טוב, ברוך אתה השם, מקדש ישראל והזמנים. עכשיו צריך לשים לב. כיוון שזה לא תפילה ששגורה בפה שלנו, אם אדם לא יספק, בונן בסידור, יכול להתבלבל. אחר כך יגרום לעצמו שצריך לחזור. כן, בואו נשים לב לכמה פרטים. דבר ראשון, גם כשאתה מתפעל בתוך המחזור, ביום החג, תסתכל בו עד הסוף. למה? יש קטעים, פתאום אתה מתפלל. אתה בחרתנו מכל העמים. גמרת אל הקדוש, אתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו ורצית בנו, אהבת מכל השעות, תן לנו השם אלוקינו. אחר כך, אלוהינו ולאבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע. נכון? אם אדם עכשיו מבסוט, הוא זוכר את זה בעל פה, הוא רוצה להראות לעצמו, אני יודע. עכשיו הוא סוגר את העיניים שלו. אם הוא לא ישים לב, כשמסיים את יעלה ויבוא, איך מסיים אותו? כי אל מלך חנון ורחום עתה. מה הוא רגיל תמיד אחרי זה? ואתה ברחמך הרבים, תחפוץ בנו, מי סוגר את העיניים? ברוך אתה השם, החזיר שכינתו לציון, מודים? וואי, לא אמרתי ועשיינו. יש שם ועשיינו השם אלוקינו, את ברכת מועדיך, אתה אחר כך ועשיינו, ומסיים, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, הוא לא חתם. חייב לחזור. חייב לחזור עוד פעם לאן? לאתה בחרתנו עוד פעם. ואם הוא מסופק אפילו, לא זוכר. אמרתי? או לא אמרתי? מספק חייב גם לחזור. אין אומרים בתפילה ספק ברכות להקל, אין דבר כזה. למה? שתי טעמים בדבר. טעם אחד שיבוא הפוסקים, למה אין ספק ברכות להקל בתפילה? כי תפילה זה רחמי נינהו, זה לא ברכה. לכן לא שייך ספק ברכות. ועוד, טעם שני, שאם תגיד ספק ברכות להקל, זה בדיוק הפוך. הרי אם תמשיך להתפלל הלאה, זה ספק, הברכה הבאה שאתה אומר, אולי ברכה לבטלה. כי אם אדם חיסר ברכה אחת בתפילה, תפילה שמונה, זה לא, כאילו לא יתפלל. לכן אדרבה, בגלל ספק ברכות, אתה חייב לחזור אחורה. כדי לומר את זה, שאם לא, כל ברכה שאתה מתקדם עכשיו זה ברכה לבטלה. לכן, לשים לב רבותיי, להתפלל מתוך הסידור, כדי שלא יהיה לנו כל מיני תקלות כאלה ואחרות, אז עדיין להתפלל בכוונה, מילה במילה, איך כתוב במגילת אסתר, אמר, האם הספר, שאדם מתפלל מתוך הספר, ישוב מחשבתו הרעה של חשב. לא יהיה לך מחשבות ולא בלבולים, הכל יהיה בסדר. שים את הראש בתוך הסידור, אל תבלבל את המוח. תסתכל בפנים. טוב, זה לגבי העניין הזה. עכשיו, לגבי שער התפילות ביום חג השבועות. בבוקר, אנחנו יושבים להתפלל ללמוד לתורה כל הלילה. יש כאלה באים לבית הכנסת, בכדי להגיד, וואלה אחי, לילה לבן. לא ישנתי כל הלילה, אתה יודע איזה גיבור אני? גיבור? גיבור זה מי שיושב כל הלילה ולומד תורה, לא יושב בבלת המוח. יושב בחוץ, שותה קפה, סיגריה, ואלה שמעשנים מקפידים שיהיה להם זימון בעשרה בחוץ. זה פשוט נורא והיום. זה ליל חג השבועות שיושב את בלבלת המוח, תראה מה זוהר הקדוש כותב על הלילה הזה, בני חלה דמלכה, אתה רציני, אלה שמתעסקים, השכינה, מקבלים, מתברכים בברכות, אתה בלילה הזה באת לפה לדבר, כתוב הפוסקים. שמי שבא לבית הכנסת והוא מתבטל, לא מדבר שטויות, מתבטל, בטל כי ישן דמה. בטל זה כמו ישן, עדיף שישן. זה אין עניין סתם להיות ער. אם אתה לא יושב ולומד, חבל על הזמן שחנך לישון. למה? הוא גם לא יושן, וגם לא לומד, וגם בבוקר בתפילה, הוא משמש כמלווה של החזן. זה עושה ליווי. תגיד לי, שמה באת לפה? הולך הביתה. מי ביקש זאת בידכם לרמוס חצרה? באת לפה לבלבל את השכל. לא מתפלל, לא לומד, וסתם, חבל, לך לישון. יש כאלה אשכנזים, לא יושבים כולה, לא מתפללים בשמונה, לך תפלל איתם, מה אתה בא לפה? מה באת לפה בשביל זה? אני אומר, בסדר, עשינו, זה לא חס ושלום באיזה כעס. אדוני, עדיף לך, אם תשאל אותי, כל רב, עדיף לך, לך לישון. באת לבית הכנסת, שב. ואני אומר תמיד כל שנה, יש כאלה מחפשים איפה אני אשב, הנה חבר שלי. לא, תחפש איזה זקן בן 700 שיושב לידו שאין לכם לדבר. לאחד שאתה לא מכיר בכלל. בלילה הזה לא מדברים, יושבים ולומדים. את כל התיקון, מתחילה ועד סוף, זכותו גדולה ועצומה. זה אדם שזכה בלילה הזה באמת לתקן תיקון גדול,
ומתברך בברכות גדולות בשמיים. אחר כך צריך לדעת שבבוקר, איך שהגיע עלות השחר, אסור ללמוד תורה. למה? ברכות התורה שבירכנו אתמול, נגמר להם התוקף. זהו, נגמר הטסט. עד מתי? עד עלות השחר. ברכות התורה זה מיום עד יום. מה שבירכתי היום בבוקר, ברכות השחר, עד מתי זה? עד מחר בבוקר. בתנאי שלא ישן בלילה. אדם שהלך לישון בלילה, קחו סתם יום רגיל. ידו חזר מהעבודה. חזר מהעבודה, הלך להתפלל לערבית, אמר, אני אניח את הראש מעט, אחרי זה אני אקום. הלך, שם את הראש שלו, התעור, נרדם על המיטה, לא על הספה. ספה זה לא נקרא. זה לא נקרא שנת קבע. שרן שנת קבע על מיטתו ישן, תעורר, אפילו אחרי חצי שעה, אפילו 10 דקות, ישן על המיטה, קם, אסור לו ללמוד תורה, חייב לברך ברכות התורה. הוא רוצה ללמוד, מדבר שהוא רוצה ללמוד, לא סתם. שכאלה קמים, הרב, מה צריך לברך? מה אתה מברך? על מה? זה שאתה שותה שוקו, ברכות התורה. העניין. רוצה ללמוד, תאמר ברכות התורה. אחרי שברך ברכות התורה, יושב ללמד. אחר כך אם ילך ישן עוד פעם בלילה, בבוקר שקם צריך לברך עוד הפעם. למה עוד פעם איתנו שינה הפסק? כאן, בין חג השבועות, אין לנו הפסק, אנחנו לא ישנים כל הלילה. איך שהגיע עלות השחר, נגמר לך התוקף של ברכות של אתמול. ואסור ללמוד תורה ולא ברכות. זה דבר שאסור. כן, הגמרא אומרת, תודה רבה, לא חרבה ירושלים, אלא שלא ברכו בתורה תחילה. חמור, חיל אדם יראה שהגיע הזמן, יעצור. ילך איתו לידיו, ילך לשירותים שיכול להתפנות זה עדיף, כדי שיוכל להסמיך ברכת אלוקי נשמה לברכת אשר יצר. ברכת הנטילת ידיים אין בבוקר. מי שלא ישן בלילה, אין ברכת הנטילת ידיים. לא להתבלבל, זה מחר לבטלה. אין ברכת הנטילת ידיים, אז נכנס לשירותים, תפנה, איתו לידיו, וינגב את הידיים, וברך אשר יצר את האדם בחוכמה, ומיד יסמיך אליה את ברכת אלוקי, נשמה שנדעת תביא טהורה. זהו זה. אחר כך יכנס לבית הכנסת, וברך כל ברכות השחר. עד סוף ברכות התורה. אחרי זה רוצה להמשיך ללמוד, להמשיך ללמוד, מצוין. אבל לא ללמד בלי ברכות התורה, זה לא טוב. ברוך אתה ה' אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אחר כך יש לנו את התפילה. תפילה, מי שישן בתפילה, מה שווה כל הלילה שלא למד, שלמד. כי הלילה זה מנהג, התפילה זה דין. שלמד זה ישן לי בתפילה. לכן אדם יערר את עצמו. הוא ישטוף פנים, שתי קפה לפני התפילה, ישטוף את הפנים שלו. גם צריך לשים לב. שאיך שהגיע עלות השחר, אנשים שכאלה, חג השבועות, באים לבית הכנסת, אז הם אוכלים עוגות. מביאים שם עוגות. עוגות מצות כאילו חמץ כגורשו ממצרים. כל רגע אוכל עוגה כזאת ועוגה כזאת, ממלא את הבטן של עוגות, טבח שמו לעד, נהיה תופח על מנת להטפיע. בסדר, תאכל, אין לי בעיה. הבעיה היא, דבר ראשון, תדעו לכם שהמאכל מביא את השינה. זה מרדים. עדיף שאדם לא יאכל, מה אתה אוכל? מה באת פה לאכול? לא צריך לאכול. בכלל דבר קטן, עושה איזה עוגה אחת, עכשיו התחיל לבעלי עוגות, גם זה לוקח את הראש, אתה מתפסיק, אתה מתחיל לאכול, מחפש עוד משהו ועוד שתייה. לא, זה אחד. שניים, צריך לדעת איך שהגיע עלות השחר, אסור לאכול יותר. זהו, אתה נחשב כבר סמוך לתפילה, אסור לאכול. לכן, שים לב לדבר הזה. אומנם בקידוש לא התחייבנו, כי קידוש מתחייבים רק אחרי התפילה, אבל זה בעיה של אכילה לפני התפילה, מה שהגמרא אומרת מסכת ברכות, שאסור לאדם קודם שיאכל קודם התפילה, שנאמר, לא תאכלו על הדם. וגם הגמרא דרשה מזה מהפסוק, שנאמר אצל ירובעם, ואותי השלחת אחרי גביך. אחרי גאיך, אל תקרא גאיך אלא גאיך, אחר שנתגאה זה באכילה ושתייה, בא להתפלל לפניי, זה שולחן ערוך מפורש. לכן אדם ישים לב, איך הגיע זמן, די, לא אוכלים יותר. קפה אתה יכול לשתות. קפה אין בעיה. אם אדם רוצה לשתות נס קפה, מרן הרב עובדיה יודע בזמן הדין נס קפה בבוקר לפני התפילה, למה מה מיוחד בנס קפה? כיוון שמוסיפים בו חלב. חלב לא נידון כמו מים. חלב נידון כדבר משקר קודם כל, כי החלב מרדים, אז הוא נדון כמשקר, וגם הוא מזין, זה כמו אוכל. לכן הרב כותב שמי שרגיל בזה הרבה וקשה לו בלי זה להתפלל, להתרכז, הוא צריך לו לעשות נס קפה בתנאי שלפני זה, רק אם הוא בתנאי שהוא רגיל הרבה ולא יכול בלי זה, וגם לפני זה יקרא מעט ברכות השחר, קצת מפסוקי הקורבנות, כאילו קצת יתפלל, ואז ישתה. אבל צריך לדעת, בלי זה מי שלא רגיל, שלא יעשה עם חלב. זה לא טוב. לא בשבועות ולא כל יום. בכלל, לפני התפילה. שכאלה אנשים בשבת לפני התפילה, שבים, חולים עוגה, עם תה, כאילו אין מחר. הלו, אסור לאכול לפני התפילה. הרב אמר לפני הקידוש, לפני התפילה התחייבנו בקידוש. וזה לא קשור לשבת, זה קשור ליום יום. אסור לאכול לפני התפילה כלום. כלום, כלום, כלום. נקודה. מה שמותר לאכול, מרן כתב, מה? בן אדם שהוא חולה.
חולם, הוא דאו לאכול קודם התפילה. אומר מרן גם מי שהוא רעב מאוד, ולא יכול לכוון דעתו, מותר לו לאכול קודם התפילה. הוא נחשב כחולה. על מה מדובר? רעב הולך לתעלף. גם אני רעב. אתה רעב, אתה כל היום רעב. על זה מדברים. מדברים על אחד שבאמת אין, לא יכול בלי זה, ולא אחד שסתם רוצה לבלע. זה לא נאמר דבר כזה, זה בדי אסור. טוב, מה יש לנו עוד? רק נזכור, תפילה בכוונה, ערניים, לא נרדמים, אתה מרגיש שאתה נרדם, תעמוד, שטוף את הפנים, לך, תעמוד, אל תיתן לעצמך להירדם. באמצע תפילת 18 גם כן, תפילה בכוונה, גם קריאת התורה, בחג שבועות אנחנו קוראים, פרשת מתן תורה, מעמד הר סיני. וואי, מה כתוב על הפה, זה שאנשים שומעים את הדבר הזה, כאילו עומדים על הר סיני מקבלים תורה. אוי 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 למי שנרדם בזמן הזה. חבל. רבותיי, יש כאלה בתי כנסת לצערנו, בקריאת התורה, חלזן נאמר כמו משה רבנו, ואתה פה עמוד עימדי, וכולם נפל עליהם כמו שהיו בהר סיני, נפשי יצא מדברו, כולם שם, למי הוא קורא? רק השם יודע. זה נורא ועיון, ככה צריך להיות מתן תורה, השם, לא לעניין. הרי כל הזה שאנחנו יושבים במתן תורה, בליל חג השבועות, כל הלילה עירי, מה הטעם? טעם שלא אמרו חז"ל, בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. הלכו לישון, בבוקר צריך לקבל תורה, איפה הם? כולם נוחרים. אוי ואבוי, שמעתם פעם דבר כזה? הקלה צריכה להתחתן, חכים לה באולם, איפה הקלה? אל תשאלו, נרדמה בבית. זה קלה זה, יש דבר כזה שקלה תרדם? איפה כאן הנרדמת? היא לא נרדמת שבוע לפני החתונה, אם היא נרדמת זה סימן שהיא לא כזה מבסוטית. לכן הקדוש ברוך הוא צריך לעשות קולות וברקים כדי להעיר את עם ישראל. מתן תורה, אם עוד קמו. שיתקן את זה, אנחנו כל שנה מתקנים את זה שאנחנו לא יושנים כל הלילה לתקן את אותה שינה שישנו באותו הלילה. אבל האם לזה יקרה תיקון, תגידו לי, שחלילה נשב בחוץ ונפטפט, או רק נאכל ונשתה ונעשן? זה לא מועדון חברים. לא מועדון חברים, זה ודאי לא שייך. ואחר כך הוא בתפילה נרדם ונשן בקריאת התורה, תאי זה לא שייך. כל אחד צריך לדעת שבלילה הזה תעשה את כל הכוח שלך כדי שהכל יהיה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, ואז אתה מתברך בברכות גדולות ועצומות. התורה בעצמה מתפללת עליך לפני השם יתברך. לכן אשרי הם אשרי אותם אנשים שיזכו באמת לעשות את זה כמו שצריך.